שלום צופים גרים, הנה איך זה חדש. והיום אנחנו מראים לכם שהשיטה הכי טובה בדונלד S&P להשיג, לא, השיטה הכי טובה שאני יודע להשיג בכסף. דבר ראשון, כולם תלחצו על אודוס. אז תעשו זה. אז אתם רואים את התיבה? תלחצו על התיבה. אז תלחצו על הדבר פה. ואז תלחצו על הסטון. ואז אתם הולכים עד הסוף. תסתכלו, אין כזה הרבה. עד שאתם מוצאים את הבלוק הזה. אתם לוחצים עליו, לוחצים פה 775. ואם יש לכם כסף כמוני הרבה, אז תכתבו פה לדעתי 1000. ואז אתה לוחץ על זה, ואז נגיד שאתה מקבל את זה. אוקיי, לי יש כבר. אתה הולך לקבל הרבה מאוד. ואז אין כוח להראות לכם כמה זה לקח. ואז כל 16 זה 45,000. אז כל שתי סטאקים אתה מרוויח 100,000 שקל. זאת אומרת, אם אתה עכשיו כותב את ה-AH סל 45,000, אז אתה כאילו מוכר את זה, זה מרוויח הרבה יותר כסף ממה שהפסדת. ואם אתם לא רואים לבייס הכי מטורף בהיסטוריה, וואלה, ובשבתי איתו עצמי, שיט, מאוד אהבתי, גם יש איתו טוב, מקווה שנהנתם מהסרטון. תגידו לי בתגובות אם לעשות עוד פרק שני של מה זה ואיך זה ומה אתם רוצים.